בואי עכשיו, בואי ונעוף כמו ציפורים, בואי ונבנה לנו חיים אחרים, בואי ונאהב כמו ילדים. מה זה? איך הגענו לקצה? העולם לאיתו הוא משתבש, עוד רגע, עוד יבשה עולה באש, העולנים נלחמים שוב בלי סיבה, עם רעב ואצלה מסיבה, הקריין מכריז אסון, כתוב גם בעיתון הכל אסון. אז מה נשאר לי? איפה השילוט? אין חוקים, אין סדר, איך אני יוצא מזה? אין הפסקה לקפה או פלו, והעולם מסתובב לו. מאמה, מאמה, מה זה? Well, your father has a blind date with your mother. What a mate, what a mate. It was love at first sight. They came in, they came out. That what you know about love. What do you know about What love? do you know about love? What do you know about love? What do you know about love 25 years ago? תלמיד בית ספר תיכון באירופה הוא דבר עלוב כל כך שצריך להאמין לכל אחד שמעיד על עצמו שהוא תלמיד בית עלוב כל כך. רוזה מרציפן אוהבת את מקס כי יש לו ידיים הכי הכי, ויש לו רגליים הכי הכי, ויש לו עיניים הכי קטנות בעולם, הכי קטנות בעולם. They'll say get him out of our land, they'll say get him out of our treasure city, but if you find a way to Ramses City, they cut off your head for you, and you will say thanks, and you won't see the city anymore. בכל מקום יש לי סימפתיה, יש לו סימפתיה, יש לי סימפתיה, יש לו סימפתיה, יש לו סימפתיה.